תל אביב, עיר בתנועה מתמדת, מרכז התרבות, הבילויים והעסקים של ישראל, עיר דינמית ותוססת, המושכת אליה צעירים מכל קצות הארץ. צעירים שעד היום יכלו רק לחלום על דירה משלהם במרכז תל אביב. במפגש הרחובות בגין וארלוזרוב, במיקום מושלם ומרכזי בתל אביב, מוקם פרויקט ייחודי לזוגות ולצעירים זכאים, מגדלי ארלוזרוב. במגדלי ארלוזרוב, שני מגדלים בני כ-40 קומות, בעיצוב מרשים וחדשני, ובהם מבחר דירות שניים ושלושה חדרים, ופנטאוזים עם נוף מרהיב ומעורר השראה אל העיר הגדולה. במגדלי ארלוזרוב, לובי מגורים מפואר בגובה של כ-13 מטרים, ובו עמדת שומר ומעליות מהירות. חדר כושר צמוד ומאובזר. בריכה וספה. פעוטון. מיני מרקט מקומי, בית קפה ומסעדות בתוך המתחם. לצד קומת עסקים ולובי משרדים נפרד, הפרויקט מציע לכם את השילוב המושלם של מגורים ועבודה ליד הבית. כביש גישה עתידי נפרד יוביל אתכם אל תוך המתחם, ישירות לחנייה פרטית משלכם, בחניון רב מפלסי, חדיש ומודרני. מגדלי ארלוזרוב מציעים לכם מגוון דירות, ובהן סלון מרווח, מטבח מאובזר, תריסי גלילה חשמליים, ריצוף גרנית פורצלן, אינטרקום, טלוויזיה במעגל סגור, והכנה לבית חכם. בדירות תהנו מנוף מרהיב למטרופולין הדינמי, ממזרח ומצפון, גורדי השחקים של רמת גן ותל אביב, ממערב ומדרום, נוף לעיר הקצבית ולים התיכון. בצמוד לפרויקט, פארק ארלוזרוב, המשמש ריאה ירוקה בלב העיר. בסמוך, תחנת הרכבת וקניון עזריאלי. במרחק דקות הליכה נמצאים מתחמי התרבות והפנאי המובילים בארץ, מוזיאון תל אביב, האופרה והתיאטרון הקאמרי. כשהערב יורד על העיר הגדולה, אתם כבר יודעים שבחרתם נכון, הגשמתם חלום, דירה חדשה משלכם בלב תל אביב. מגדלי ארלוזרוב, דירות לזוגות ולדירים זכאים במרכז תל אביב. היום זה כבר לא חלום, זו הזדמנות של פעם בחיים.